The time is now 8 o'clock exactly, 8 o'clock a.m. It's probably one of the biggest Talmidei This is the second descent I'm making to the Temple Mount today, the 19th of April. הודו לאל דעות, עופר נפלאות, ביום זה לשמות, פסחו ליהווה, פסחו ליהווה. לזכר חמלותו על עם נחלתו, סיוע אל מסוותו, פסחו ליהווה, פסחו ליהווה, לקיים ייחודו, כי אין עוד זולתו, כי אם לא לבדו, פסחו ליהווה, פסחו ליהווה, חיזק חסור אמונו, ליודעי תבונו, משונו לשונו, פסחו ליהווה, פסחו ליהווה, זיכרון לעברים, לדורי הדורים, רמסות ומורים, פסחו ליהווה, פסחו ליהווה, קודש צור עולמים, את שבעת היומים, מעדת אדומים, פסחו ליהווה, פסחו ליהווה, הודו לאל דעות, עופר נפלאות, ביום זה לשמות, פסחו ליהווה, פסחו ליהווה, לזכר חמלותו על עם נחלתו, סיוע אל מסוותו, פסחו ליהווה, פסחו ליהווה, לקיים ייחודו, כי אין עוד זולתו, כי אם לא לבדו, פסחו ליהווה, פסחו ליהווה, חיזק חסור אמונו, ליודעי תבונה, משונו לשונו, פסחו ליהווה, פסחו ליהווה, זיכרון לעברים, לדורי הדורים, רמסות ומרורים, פסחו ליהווה, פסחו ליהווה, קודש צור עולמים, את שבעת היומים, מעדת אדומים, פסחו ליהווה, פסחו ליהווה,
ידידו משכנותיך וסבות נחשפו וחמקולתו נפשי לחסרות ליבי ובשורי ירננו אל חוי גם ציפור עמוס או בית ודרוק אין לו אשר שותו אפרוחהו את מזבחותיך וסבות מלכי ואלוהי אשר יושב בביתך עוד יהללו חוסלו אשר אדום עוזבוך מסילו בלבבום עוברי בעמק רבוך מעיון ישיתו גם ברוחות יעדם מורה ילכו מחייל לחויל ירואה אלוהים בציון יראו אלוהים צבאות שמעות תפילותי האזינו אלוהי יעקב סלו מוריננו ראי אלוהים והבית בני משיחך כי טוב יום בחסרך ומעולף בוחר תסתופף בבית אלוהים מדור באו לרשע כי שם שמורין יהוא אלוהים חן וחובות ייתן יהוא לא ימנע טוב להולכים בדומים יהוא צבאות אשרי אדום בוטח בוך הודו ליהוה קוירו בשמו, הללו הודות ליהוה. Time of entry, 8 o'clock and 15 minutes a.m. מסלול ארוך, מסלול ארוך. הם עושים ארוך, רק אוקיי. שנכנסים מפה. סיבוב שני. תן לו, איפה? רגע. חכמים, צדיקים, וגם פשוטים ועמי הארצות, כולם עולים להר הבית, לבית המקדש, וזה מעורר יראה גדולה, איך אפשר לעלות, כמו שאומר דוד המלך, מי יעלה בהר השם, מי יקום במקום קודשו, נקי כפיים ובר לבב, אשר לא נשא לשווא נפשי, לא ישברנו עמה. איך כל אחד יכול להגיד שהוא עולה להר הבית כשהוא נקי? ולכן אומר השפת אמת, כשעולים להר הבית, עולים לבית המקדש בשלושה רגלים, בזמן הזה, בזמן שמתעוררת הקדושה הפנייה של כל יהודי, וכל יהודית שעולה להר הבית, שעולה למקום המקדש, בשלושה רגלים, הקדושה הפנימית שלו מתגלה, ולא יאמר נראה מהעבירות שלידו ומהכל הסביבה, בזמן הקדוש הזה, ולכן כולנו רואים יחד, וברגל כל ישראל חברים, כל ישראל כהורים, כולם מתחדים למשכינה של קדושה, וכשאנחנו עולים במקום הזה, אנחנו מתעוררים גם בתחילה, ומתנפים לעשות יהוה, המעד רגלהו והכשילהו.
כלב, כלב, אשתו כלב. כלב, תחי ישראל, מהו לפלסטין? סורי. Dad, you throw like a girl. Ayush! Look, she responded. I knew it was her. She responded. She doxed me last night. Yeah. She loved us. Everyone sees it. Good to see you. Filed a police report. Good to see you. You have to deal with them, not me, baby. תיזהר. Instagram, telling me on Instagram. Oh, wow. She's been harassing me for 12 hours. Round the clock. Over, ציווי שמקום המקדש, בישיבת הרמב"ן, שהרמב"ן ראה את התו התקופת שלא יצא. איך הם זורקים אבנים? זה סגור. הם זורקים אבנים בפנים, על הדלתות. על עצמם. לכל יותר של 12. צריך לבדוק עכשיו ששם. אבל זה לא יכול להיות המדרגה. יש מעליו עוד גובה. הוא חלק מהקבוצה שלנו? לא יודע. יכול להיות שהוא התקדם איתם אחרון, התקדם, בסדר הוא איתם. מה תראה בסיבוב השני שלא ראית בסיבוב הראשון? זה מצווה של עלייה לרגל, לא צריך לראות שום דבר. אני צריך להיראות, אתה מבין את התנ"ך? I know, it's just your hardcore Giannis. זאת חוקרת הפסח. Even though her profile picture isn't there, you can tell it's כל עדת ישראל יעשו אותו. just on the mount. הרסם לא ישברו בו. No, it's her. Tell her. She's got a וכי ארור יתחגר, ועשה פסח ליהוה, הימו לו כל זכור, ואז יקרב לעש אותו, והיה כאזרח האורץ. והרסם לא תשברו בו. בבית אחד יהיה אוכל, ולא יוציאו מן הבשר החוצה. לא יוציאו מן הבית החוצה. מילא מפנים, למה לא דואגים שהם לא ישברו את כל ההיסטוריה שלנו? זה השאלה. אגב, אנחנו מאוד מעריכים את זה שאתם הולכים איתנו ושומרים עלינו ככה, זה לא יוצא מהמדינה.
Mm. את לא איילה בן גביר, כן? הלוואי. לא, למקבלי ההחלטות לא אכפת מההיסטוריה והמורשת שלנו. הם אתאיסטים. אני אלי קורץ, נעים מאוד. יש אוקיי. לי אחלה עמוד, אתם מוזמנים לעקוב אחריי. אלי מחתימה דרכון בארץ. פייסבוק, אינסטגרם, יוטיוב. מעולה. הנה עוד חתיכה. עמוד 3. מאוד. וואו, זה גם מהעתיקות? סליחה. יום מתן ברוך יאמר, שלא יפול לך מהכיס פה למטה. למטה, כן. אין אנחנו יכולים לעלות ולראות ולהשתחוות לפניך, לעשות את חובתנו ובחירתך במקום אשר בחרת למשוך מתערבר מצרים פשעים יגיע נותן בלבנו ישוע לך ואת שכר אחד לעבדך. נזכר להקריא לפניך קורבנות חובתנו תלמידים כזרם נחתים בהלכתם ותמשך שני פרים עד 1,7,000 בסביב שתת כתב מספר 3 שנים לאחר ושני עשרים אולי נמוד להבין בני עשרים מחלתו נסיר חבר ואחד תלמידים כהלכתם ידענו ואותנו ובסיסים ובסוף נדחת חבר'ה, בואו אליי בבקשה להתקדם, תוך כדי הליכה יש עוד הרבה, המון לימדת שהספיקו לעלות. חבר'ה, להתקדם. בוא, יגל. בוא חבר'ה, חבר, תהיה איתנו. גברת, תוך כדי הליכה בבקשה ברשותך. גדי, אליי, קדימה. נסיים עוד 2 דקות. בבקשה, אדוני, בוא נמשיך. בוקר טוב, תגיד, how are you? חג שמח. Maybe your friend needs some help. That is, if I'm not mistaken, that's what it is from behind, right?
said that in my story. It's not about lack of access, it's now about access that we lack for seniors, for people in wheelchairs, for strollers, for women, for children, for a whole range of people now not be able to access simply because of their capacity to be mobile. I don't usually get to tread here. Here I'm breaking new ground, as it were. Look at this. Let's go and step on this pathway. This is a first for me. Gates of Mercy edifice. בואו, תבואו לשם. בואו, שמאלה, שמאלה. תקדם. לא יודע, זה כן מסלול. יאללה, בואו נמשיך להתקדם. אתה באמת, יש מניעה ממשית לעלות שנוגעת לביטחון או משהו כזה? נראה לי שכן, אם זה המסלול שקבוע, אז כן. בפנים אף אחד לא עולה. אף אחד לא עולה לרמה מוגבעת גם בתקופות טובות יותר. בעזרת השם. של עונג, האכילה לא לצורך קיומי, אלא אכילה של עונג, כיוון שיצר הרע נמחק ועלינו, אנחנו מסוגלים להגיע למדרגה של צפון. וכאן כשאנחנו מגיעים מהצפון
וקודשי קודשים שליטתם בצפון, וכפרה, והתנקות, והתארות, והתקדשות מהחטאים, מכל מה שנדבק בנו, מכל המקום הקדוש הזה. רב מתאר מה היה קורה ליהודי שעולה להר הבית ומגיע למקדש וקורבן חטאת. קודם כל, הוא מרגיש כבר את לחזור. כבר היה להעביר בתשובה, בוא נסתכל מהאחרים. זה מזרח, הנה השם מזרח. היינו מול עזרת נשים, ראיתי לכם עזרת נשים, עכשיו פה, החומה הזאת, פה אנחנו נראים. זה, אם אנחנו מתקדמים לעזרת נשים, הנה הפינה, מהפינה ההיא, תמדוד, בעין, 5-6 מטר, זה נקרא מזרח רגלי ישראל. בוא נגיד, משם עד הגנרטור. עד הברזל. עכשיו זה כל אזור הברזלים זה עזרת כהנים. זה י"א אמה פריסת רגלי כהן. אחרי זה יש לנו... בוא נגיד שפה בערך, הכיפה הקטנה הזו... לא, אבל מה אתה עושה עם כל הרבע? לא, המזבח צמוד לעזרת כהנים. כן, אז קצת יותר מזרחה ממנו, זה רק מדמה. קצת יותר מזרחה ממנו. בסדר, שם יש לך את המזבח. איפה שהכיפה הקטנה הזו עומדת, בוא נגיד שזה פחות או יותר בין העולם. We're not allowed to approach the height of Porto at all. This is outrageous. What threat could it possibly pose to our personal security? I don't know. The decision makers are cowards. מקום מפורים הוא מימין למקדש. המגורים של עיר דוד. שכונה למטה. לא הרוב זה האלה. עיר התחתונה. אז רגע, אוקיי, אז זה לא ששם יש את זה. כאילו פה לא יכול מעלים את הלב ופורשים לעצור. צוות על סלע האם של הר הבית שעלה, ממש היה מונח בית המקדש, ממש קודש של קודשים, ולפי האמונה היהודית, מפה התחילה בריאת העולם. או שתחכה פה. קי מקצבי. طيب خلاص هاي واقف ماشي. בוא נתקדם, חבר נתקדם. חג שמח.
פה, בכיוון ההוא, טיפה ימינה, בין העצים. בין העצים. כן, רואה. כאלה פסי סלע מסוטטים כאלה. זה ודאי כבר מחוץ להר, וזה סלע גבוה שהוא כנראה... זה סלע. אני אומר, זה לא נראה כמו סלע. הנה, גם פה אתה רואה את זה. כן, עדיין רואים. זה חציבה, זה סימני חציבה. זה סלע טבעי. יש בקיר עצמו? לא, יותר רחוק. כל הפסים. הכי רחוק שאתה יכול לראות בין העצים. אז מה זה? זה סלע שהוא יותר גבוה משתייה. זה ההר הזה שעליו אנחנו אומרים שיקרה בין כאן לישור. הנה, גם פה רואים את זה. זה בית ספר שכן. אפשר להסביר, לא חייבים, אפשר להסביר. שם היה אנטומיה. העניין הזה היה בבית ספר. שער השלשלת? לא, שער השלשלת זה, אנחנו יוצאים משם לשם. זה שער אחר, זה שער הברזל. עוד שערים. היו מלא שערים. דוקטור גוגל, תעזור לך. הבוס יעזור לי. למקום הכי קרוב איש אחר לגמרי. וכאן שאנחנו נמצאים למקום הכי קרוב לקודש הקודשים, הלב שלנו עכשיו מתפלל אלי שאתה מעצבן. אנחנו מתקדמים. Always played my favorite, my absolute favorite, right? I thought the same thing. The person, like I was listening, I thought I was like, that's a cartoon guy, like it's a movie, right? Like
Is this a joke? Oh, you nailed it. That's the one you want to unlock. Like that's the last one. When you kill every terrorist, that's you. Like that's who I want to be. ועכשיו אנחנו יוצאים בצורה מכובדת עם הגב אחורה. יאללה בואו. יאללה בואו אדוני. כולם מוזמנים להצטרף אליי לסיור פה, נלך ביחד. תמשוך אותו. Time of exit, 8 o'clock, 46 minutes a.m. Now it's 8 o'clock, 48 minutes a.m. I've just exited Temple Mount from the second ascent has ended. גיל ששון, בעזרת השם, נזכה לעלות ולראות ושוב פעם במקדש בנוי והכהנים בעבודתם ויהיו בפניו. Amen. Amen. מי כבר רוצה להצטרף? הוי, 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 קומי שבי ציון, רוני הרי מקרולך, היטיבי נגן בשיר חדש, לא אל גואלך, ולא מותשתי בחיק זרי ואת בת מלך, אסירי ורדך, ולבשי הודך, אסירי ורדך, ולבשי הודך, בגדי תפארתך, בגדי תפארתך. הוי, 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 הכיני רגלך במסילות שומרי דרכים, תשאלי שלום ציון קורנך, קריית מלוכים,